לפני שלושה שבועות נפצע קשה ילדה פלסטינית בת 5 מאבן שנזרקה על ידי פלסטינים באזור גוש עציון. מי שהציל את חייה היה דווקא מגד צעיר, רופא בהכשרתו. לפני כמה ימים הם נפגשו שוב בבית החולים, וחטפתנו פז שוורץ הייתה שם. בבית החולים אלין בירושלים מצאנו השבוע את ג'אנה. הסיפור שלה הפוך מכל מה שהכרנו. סיפור על ילדה בת 5 מרמאללה, שכמעט נהרגה מאבן שיידו לעברה פלסטינאים, ומי שהציל לבסוף את חייה היה דווקא מגד טנקים ישראלי. קודקוד, תבדוק בכלל אם היו שם אבנים באזור. בכביש בין עוקדים לתקוע בגוש עציון, ארז כחל מכיר כבר כל סנטימטר. יותר מ-100 ימי מילואים בשנה כמגד בשריון, כחל יודע היטב שמאחורי כל גבעה קטנה יכול להסתתר מחבל או לפחות ילד עם אבן ביד. קיבלנו הודעה שאיזשהו זריקות אבנים יש פצוע. גם למי שאחז באבן הזאת במשקל של יותר מ-5 קילוגרם לא היה מושג שבג'יפ בו פגע נסעו באותה השעה נסרין איברהים אבו אייש וביתם ז'אנה בת 5. הם היו בדרך הביתה. I told him go quickly, quickly. يعني I was so shocked and suddenly he told me I didn't hear Jana's voice. Where is she? And then when I looked to her I saw her she was bleeding and she was opening her eyes. I stopped the car first moment and go to the road and shout there's no one. בקצה הכביש מבחין האב בג'יפ צבאי. I told him no don't go I'm afraid يعني because there is no one in this road except the soldiers so I was so afraid but he told me no I will go I will ask them they will help me. I knock the soldiers please help me ساعدوني بنتي ماتت. חייל המילואים בג'יפ מזעיק עזרה, בתוך דקות ספורות יגיע למקום ארז מגד הטנקים במילואים ומנתח הלב בבית החולים שיבא באזרחות. אני לא חושב שיש מצב שאיזשהו איש רפואה, חובש, פרמדיק, רופא, נונימית, רואה פצוע ולא עוזב הכל וניגש לטפל בו ולא משנה אם הוא פלסטיני או ישראלי או אני לא יודע מה. מה עושות, אה? תיר. 10 ימים היא שכבה מחוסרת הכרה עד שהיא התעוררה. She said, why they threw the stone on my head? I didn't do anything wrong. I didn't hit anyone, so why they did it to me? ז'אנה ביקשה לפגוש את הרופא המגד שהציל את חייה. אהלן. אהלן. ז'אנה, מין אג'ה? 3 שבועות אחרי שנפגשו לראשונה, ז'אנה שהייתה בתחילה משותקת לגמרי, כבר מצליחה להושיט יד לארז. For your help, our God help our prevent our daughter to stay alive with us. Yes, I'm sure she's fine. I don't know what can I say in this moment. No, it's enough that I can see her, she play, she feels good. No, I have a daughter just like you. תפסנו לבסוף את מי שזרק את האבן על ז'אנה, מספר להם ארז. את אותה האבן החליט איברהים לשמור. To talk to everyone that stone not solve any problem. You wanted to show that stones can kill. Yeah. At the first time I told my husband don't go to the Israeli soldiers. No, they will shoot you if you will go. No, I'm sure of that. No one, even Israeli or Palestinian, if we'll see kids bleeding, they will leave the kids alone. So it's a good lesson for everyone, maybe for me also, for the Palestinian and for the Israeli also. טוב שיש גם סיפורים כאלה. תמונה.